אוקיי. טוב, אז ראינו את החקירות, את הרעיון לפחות, שלטו בטכניקה, יש לכם את החקירות. אז מה שנשאר עכשיו לעשות, עד סוף השיעור, זה את האינטגרלים. ושוב, גם פה, מי שעשה את הטכניקה, כל מה שאתם מכירים מקודם זה אותו דבר בדיוק. אז בואו נעשה. אז תזכורת על אינטגרלים. נשאיר גם את הנגזרות בצד, נשאיר אותה. אולי נצטרך. אז אני מזכיר לכם, אינטגרל של סינוס x dx זה מינוס קוסינוס x. ואינטגרל של קוסינוס x dx זה סינוס x. ואינטגרל של 1 חלקי קוסינוס בריבוע x dx, טנגנס x, למרות ששוב, זה יחסית בשוליים. בסדר, זה היה לכם שיעור גדול על כל הנושא, עשיתי לכם המון דוגמאות, במרתונים עוד נעשה הרבה דוגמאות, זה לא שלא נעשה עוד. כשזה ביטוי לינארי, מחלקים בנגזרת הפנימית, כשיש לכם f tag עם כל המשחקים האלה, אני אסתיר את זה כשנעשה פה עכשיו. מה? משהו כמו חודש לפני הבגרות, ב-806 לפעמים, אפילו 5 שבועות לפני, זה נורא תלוי איך אנחנו מעולה עם הזמנים. ב-807 קצת יותר קדימה. איפה הייתי? אה, הייתי רואה. אוקיי, אז אינטגרלי. זה עולה לי בזמן יקר, שלא חיפשתי את זה קודם. איזה זמן יקר, איזה זמן יקר, איזה זמן יקר, איזה זמן יקר. הנה, יאללה. אוקיי, בוא נתחיל. פשוט להתרענן בחוקים הבסיסיים. ושוב, לא צריכה להיות פה שום דבר, אין פה שום דבר שאתם בעיקרון לא אמורים להכיר. אז בואו נתחיל לעשות. נותנים לכם y שווה, אוקיי, זה באמת בסיסי, סינוס x, אפילו נותנים לכם, אני לא אתן לכם, שמשהו נעשה לבד, ורוצים את השטח הזה. שווה שווה סינוס x זה, עוד פעם, זה פונקציה אינסופית, אינסופית, כן? אבל רוצים את השטח שהכי קרוב לציר ה-y. אז במילים אחרות אני אצטרך לתפוס את שתי הנקודות האלה ואז נעשות פה אינטגרל. אז קודם כל איך נעשה? בגלל כל הגלים האלה הם יצאו שווים. כן. סינוס x שווה 0. נעשה סינוס x שווה 0 ולפתור. אז x שווה? זה הקיצור הזה. פאי k. אז עוד פעם, אנחנו מבינים, אין, לא אומרים לי תחום הגדרה, אבל אני מבין אותו מהציור. ברור ש-k שווה 0 זה 0, זה ברור שזה זה. ואני רוצה את הנקודה הכי קרובה לזה. אז הכי קרובה לזה זה שנציב k שווה 1, ואז נקבל את פאי. הם נתנו את זה אפילו בספר. אז כאילו כל x שווה 2 זה נקודה זה יש 2 פאי, 3 פאי, 4 פאי. הנה, עכשיו אתה יודע, בנו את גרף הסינוס. ובגלל שפונקציה זה אי-זוגית, אם אתה רוצה ככה זה, הרי זה הולך ככה. רואים גם שזה אי-זוגי. אתה רואה שזה אי-זוגי? הנה, אפילו רואים עכשיו. זה טאק לטאק. נכון, ממש. טאק, בדיוק. אוקיי, אז בוא נעשה את ה... הנה, למשל, אם את בבחינה, היו אומרים לך עכשיו, תעשה את השטח גם הזה וגם הזה. זה כפול שתיים. אתה מסביר שזה פונקציה אי-זוגית, ואז אתה לא צריך לעשות לחוד כל אחד, זאת אומרת, זה כפול שתיים. כי אם זה פונקציה אי-זוגית, זה כבר הוכחה מבחינתכם. טוב, אבל פה לא ביקשו, ביקשו ממש בבסיס. אז מה נעשה? איך נעשה את השטח הזה? אינטגרל מ-0 עד פאי. על סינוס x dx. המחשבונים שלכם במוד רדיאנים, אתם ממש יכולים לעשות את האינטגרל, לעשות מ-0 עד פאי סינוס x, יש לכם את הכפתורים האלה, זה ייתן לכם תשובה, זה גיבוי פנטסטי עוד פעם בבחינה. אנחנו עושים את זה כמובן ידני. אז אינטגרל של סינוס x, אמרנו במקרה הזה זה להעתיק. זה מינוס קוסינוס x, פעם אחת אני מציב את הפאי, פחות פעם אחת אנחנו מציבים את ה-0. אז יצא מינוס קוסינוס פאי, מינוס מינוס קוסינוס אפס. זה יצא 2. אז מי ש...
במחשבון יעשה את הפעולה רק הזו. כן, כן, זה יוצא שתיים. אז יפה, אז מה, זה גיבוי? אתה לא מבין איזה גיבוי זה, זה מנצח. כן, הוא מתקע כאילו. הוא קצת יחשוב, הוא קצת יחשוב. אני אקח לו זמן לחשוב על זה. כן, אני אקח לו זמן לחשוב. כי סינוס במחשבון, סתם מעניין איך עושים סינוס, איך המחשבון עושה סינוס. אין לו שם משולש ישר זווית שהוא עושה מול חלקי ליד ומול חלקי יתר. סינוס X, כבר שכחתי בעצמי, אבל זה בעיקרון זה טור של איזשהו סכומים של משהו. לא זוכר בעל פה, זה טור טיילור, ברח לי. אבל זה סכום של כל מיני איברים. שבעיקרון המחשבון עושה את הסכומים, הרי מחשבון בסופו של דבר יודע לעשות כפל, חיבור, חיסור, חילוק. אז ממירים לו את זה לסכום של איזשהו איברים עד גבול מסוים כדי לא אינסופי. לוקח לו הרבה זמן לעשות את זה, זו פעולה קשה, גם שורש זו פעולה, יש לשורש גם איזו איטרציה כזאת שגם הופכת את זה ל... כי הוא לא יודע לעשות שורש במחשבון. טוב, המחשבון לא יודע לעשות שורש במחשבון. אוקיי, יאללה, עוד אחד. אז זה ראשון היה. טוב, אז דרך תלוח. נשאיר קצת, מי שרוצה להגיד. הלאה, שתיים. הלאה, ציור הבא. התרגיל נראה ככה. זה טק וטק. זה y שווה חצי, וזה y שווה קוסינוס x. אם מעתיק נכון, מעתיק נכון, ורוצים את השטח הזה. כבר מפה אפשר לראות למה קוסינוס X היא פונקציה זוגית. בעיקרון זה ממשיך גם כזה בפיתולים, כן, זה אינסופי כזה. חתכו לנו רק פה, אבל כבר רואים שיש פה סימטריה לחלוטין. זה נקרא זוגית. טוב, איך אני עושה את השטח הזה? משווה, תופס את הנקודות. ביי. אז יאללה, אז נקבל קוסינוס X שווה חצי, אז X שווה... שיפט קוסינוס, זה ממש היה לנו שם, שיפט קוסינוס יוצא פאי חלקי 3 ועוד 2 פאי K ומינוס פאי חלקי 3 ועוד 2 פאי K. אז שוב, לא ייתנו לכם תחום הגדרה להסיק אותו מהציור, זה המספרים הכי קרובים לאפס. אז הכי קרובים לאפס זה יצא פה פאי חלקי 3 ומינוס פאי חלקי 3. כן, קיבלנו תשובות כלליות. כשאתה תציב קשר ב-0, תקבל פאי חלקי 3. כשאתה תציב קשר ב-1, זה 2 פאי חלקי 3, זה כאילו החיתוך הבא. אני רוצה את התשובה הכי קרובה ל-0, הרי זה 0, מן הסתם זה ציר ה-Y. אז התשובה הכי קרובה ל-0, זה פשוט פאי חלקי 3. ואז אתה עושה את הקוסינוס X פחות חצי. אוקיי, אז בדיוק, זה הזוגית, זה בדיוק במצב השני. הנה, זה גם מספר חלק המעלה, נכון? אז עכשיו האינטגרל שלנו, במקרה הזה זה שטח כלוא בין שני גרפים. עליון פחות תחתון, אז זה קוסינוס X פחות חצי dx ממינוס פאי חלקי 3 עד פאי חלקי 3. מי שרוצה נותן למחשבון כבר לעבוד על זה, ייקח לו קצת זמן, אנחנו בינתיים נעשה את זה. אינטגרל של קוסינוס X זה C, זה בלי מינוס, זה סינוס X פחות אינטגרל של חצי, זה בכלל חומר ישן, חצי X. אז אנחנו נציב פעם אחת את הפאי חלקי 3 פחות מינוס פאי חלקי 3. כשנציב פאי חלקי 3 נקבל סינוס פאי חלקי 3 פחות חצי כפול פאי חלקי 3. כשנציב מינוס פאי חלקי 3 נקבל סינוס מינוס פאי חלקי 3 פחות, זה יצא ועוד חצי כפול פאי חלקי 3. עכשיו לגבי צורת הכתיבה של התשובה. אם תעשו במחשבון את כל זה, תקבלו איזשהו מספר עשרוני, 0.6 משהו. אם אני רוצה אלגנטי לתת את התשובה, שזה גם בסדר, אני עושה את זה ידני. כלומר, אני עושה סינוס, סינוס פאי חלקי 3 במחשבון. המחשבון ייתן לכם שורש 3 חלקי 2 יפה כזה. ואת זה אני אכתוב פשוט מינוס פאי חלקי 6, ממש אני אשאיר את זה ככה. פחות. אם תעשו סינוס מינוס פאי חלקי 3, אתם תקבלו מינוס שורש 3 חלקי 2 ועוד פאי חלקי 6. שורש 3 חלקי 2 ועוד שורש 3 חלקי 2 זה כאילו חצי שורש 3 ועוד חצי שורש 3. אז זה 1 שורש 3 ומינוס שישית פאי, מינוס שישית פאי זה כמו מינוס 2 שישיות פאי. מינוס 2 שישיות פאי זה מינוס שליש פאי או מינוס פאי חלקי 3.
זה סתם צורת עבוד כתיבה אלגנטית, אז אני יכול גם להשאיר את התשובה ככה. ככה זה אלגנטי יותר, במחשבון זה כמובן ניתן את זה עשרוני. אז זה... 0.68. זה יצא אותה תשובה, כן. זה רק ללמוד לעבוד, רק להבין את הבעיה עם המחשבון, שאתם עובדים במחשבון עם הדברים האלה, אתם פשוט תקבלו את התשובה מגעילה. כשעובדים ידני כאילו איבר איבר, אתם יכולים לקבל את זה בצורת כתיבה קצת יותר יפה. מעניין איך בספר הוא כתב את זה. שלוש. לא, כתב את זה עשרון. ‫0.685. ‫טוב, אז מה בעצם רוצה לומר החומר הזה? ‫זה לא שזה שיעור עכשיו באינטגרלים. ‫זה אומר שאם עכשיו אנחנו יודעים ‫את הטכניקה, זה באמת הרמה הבסיסית, ‫את הטכניקה הגבוהה יותר, ‫אז נוכל לפתור תרגילים פשוט ‫ברמה הגבוהה יותר, זה כל ההבדל יהיה. ‫אז בואו נעשה טיפולת, ‫נרים טיפולת את הרמה. אוקיי. הנה, דווקא רמה לוגית פשוטה, טכנית גבוהה. אז בואו נעשה. התרגיל נראה ככה, זה תרגיל 3. צריך לך כל מיני רעיונות. אומרים לכם שיש לכם גרף כזה. A סינוס 2x ועוד B קוסינוס x. ואומרים לכם שזה פאי חלקי 2. אז אומרים ככה. הפונקציה a סינוס 2x ועוד b קוסינוס x היא בתחום בין 0 לפאי חלקי 2. השטח הזה שווה ל-8 נתון. ואומרים עוד דבר, יש קיצון כשסינוס x שווה רבע. כמה אינפורמציה יש פה? רוצים את a פסיק b, סימן שאלה. שאת הכיתות, יש קיצון כשסינוס x אז קודם כל צריך לראות שיש פה תרגיל עם שני פרמטרים, A ו-B. אז אם יש שני פרמטרים, חייבים לתת לי שתי משוואות. על פניו, נראה שנתנו לי פה כאילו שלוש אינפורמציות. כי נתנו לי פה עוד נתון, שכש-X שווה פאי חלקי 2, ה-Y שווה 0. אז רק סתם בוא נראה למה, כנראה נתון אחד הוא טריוויאלי, אחרת התרגיל הזה לא מסתדר סתם. כי הסינוס והקוסינוס זה כאילו יותר בסדר. כנראה. אבל אם זה לא היה ככה, כאילו יש לי פה נתון מיותר. יש קיצון, זה נתון אחד. שטח זה בטח נתון שני, וזה נתון שלישי, אז... לא הגיוני שלשני נלמים ייתנו לי שלושה נתונים, אז כנראה שזה נתון טריוויאלי. בואו נבדוק סתם, אתם יכולים להציב ולבדוק. אם נציב פה סינוס, זה כמו 90. זה יוצא סינוס 180, וזה קוסינוס 90. סינוס 180 זה 0. זה 0. וקוסינוס 90 זה גם 0. תקבלו 0 ועוד 0, כאילו ה-A וה-B ייפלו, לא תקבלו עוד אינפורמציה מזה. כלומר, תקבלו משהו שהוא נכון. 5 שווה 5, כאילו, יצא לך. יצא לך כאילו מספר שווה מספר. ממש יצא את ה-0 שווה 0. אז זה נכון, רק שזה לא נותן אינפורמציה. אז האינפורמציה כמובן באה לידי ביטוי בשתי האופציות האלה, אז בואו נעשה שני הנתונים האלה. אז בואו נתחיל עם הנתון הראשון, בואו נתחיל עם הקיצון. אז בואו נגזור. מה הנגזרת של החבר הזה? A נשאר, נגזרת של סינוס 2x, קוסינוס 2x, כפול הנגזרת הפנימית 2, אני רק שם אותו לפני. הלאה, מה הנגזרת של b קוסינוס x? מינוס b סינוס x. גזרתי. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים עוד לפני שאנחנו נציב? אנחנו יודעים שכשסינוס x שווה רבע, יש קיצון. יש לי פה קוסינוס 2x, לא נוח לי להציב אותו. אז מה כדאי לכתוב פה כדי שיהיה לי נוח להציב? יפה. כדאי להפעיל את זה. אין פה אפילו משוואה. כי אני סתם מציב, זה הצבה, זה ברמה, כאילו, זה לא צריך להשוות ל... זה פשוט להציב. אז אני יודע שיש קיצון כשסינוס x שווה רבע, בוא נציב. 0 שווה 2a, 1 מינוס 2 כפול, מה אני כותב במקום סינוס x בריבוע? רבע בריבוע, 1 חלקי 16 זה אותו דבר, פחות b כפול, עוד פעם במקום סינוס x, רבע. שוב, אמרו לי שכשסינוס x שווה רבע יש קיצון. אז אני יודע שאם אני מציב סינוס x שווה רבע, ה-y tag חייב להיות 0. הנה משוואה אחת, כמובן שיש בה שני נעלמים, אז בואו נפתור אותה, נסדר אותה. אם נפתח סוגריים נקבל שני A, מינוס
4a חלקי 16, כי זה 2a כפול 2, זה 4a חלקי 16, זה a חלקי 4, פחות b חלקי 4. בואו נכפיל ב-4, אז 0 שווה 8a, פחות a, פחות b, אז נעביר אפילו אגף, b שווה 7a. אז כבר אינפורמציה אחת יש לי. ברור שהיא לא מספיקה, כי זו אינפורמציה על שני נעלמים. אז עכשיו האינפורמציה השנייה. אומרים לכם שאם תעשו אינטגרל, זה צריך להיות שווה 8. אז אם אומרים לכם לעשות, אז כנראה שנעשה. אז האינפורמציה השנייה שלנו זה אינטגרל מ-0 עד פאי חלקי 2 על הדבר הזה. על a סינוס 2x ועוד b קוסינוס x dx. נסדר את זה הכי יפה ונשווה ל-8. אוקיי, אינטגרל של a סינוס. כשעושים אינטגרל לסינוס זה מינוס קוסינוס. אז ה-a נשאר כפול מינוס קוסינוס 2x חלקי הנגזרת הפנימית. בנגזרת כופלים באינטגרל מחלקים. ועוד, b כמובן נשאר. אתה לא מחליף את b? אני הייתי מסיר לעשות את זה בסוף, זה באמת לא משנה. סינוס. אז זה סינוס x. אפשר גם היה להחליף. בואו נציב את הפאי חלקי 2. אז נקבל מינוס a קוסינוס. 2 כפול פאי חלקי 2 זה פאי חלקי 2. ועוד b סינוס פאי חלקי 2, הצבתי את הפאי חלקי 2 בכל מקום שהיה x, פחות, עכשיו להוציא את ה-0, אז זה מינוס a קוסינוס 0 חלקי 2, ועוד b סינוס 0. ופה הולכים למחשבון ידני, עושים אחד אחד. קוסינוס פאי, אתם תראו במחשבון, זה מינוס אחד. אז מינוס אחד כפול מינוס a, a חלקי 2. ועוד. סינוס של פאי חלקי 2 זה 1. אז זה פשוט יצא לכם ועוד b. קוסינוס 0 זה 1. אז יצא לכם פה מינוס a חלקי 2. סינוס 0 זה 0. אז יצא לכם חצי a ועוד חצי a, זה a, טוב, ועוד b, וזה שווה 8. זהו, ואני פה התרגיל הזה כבר, זה באמת להציב. אז יש לכם b שווה 7a, a ועוד b שווה 8, נכתוב את זה פה איפשהו, אז a ועוד 7a שווה 8, זאת אומרת ש-a שווה 1, ו-b שווה 7. הנה, תרגיל עם קצת טכניקה אלגברית. לא גבוהה במיוחד. בוא נעלה את הרמה, אני הולך ל... אוקיי, הנה הרמה הגבוהה יותר. אוקיי. אפשר למחוק את זה? רמה טכנית כבר הפיני שלנו לגבוה, לטכניקות הצבא, כל הדברים המורכבים האלה יותר, אז אני גונב לכם תרגילים. הכל פה טוב. יאללה, בוא נעשה את זה. אז זה 3, לא יודע. אוקיי, אז התרגיל נראה כאן. 4. 4, עוד יותר טוב. 4. יש לכם גרף כזה. דווקא מבחינה לוגית גם הוא נראה לי מסובך. טכנית זה כבר גבוה. התרגיל נראה ככה. y שווה טנגנס x חלקי קוסינוס בריבוע x. ואומרים שזה 0. זה a. השטח המוגבל בין 0 ל-a של הגרף הזה הוא חצי. יש כזה פה כמה סעיפים, זה כבר תרגיל ברמה רבות, יכול להיות. אוקיי, מתחילים בזה שרוצים את A.
בסדר. אוקיי, רוצים את A. יש את הצמצם שם. מה זאת אומרת לצמצם? מה, אסור לנו? לא הבנתי מה זה. זה להפוך את סינוס לטנגנס ל... אפשר, אוקיי, אז אפשר, אפשר בעיקרון להפוך אותו לסינוס. בואו גם טיפ קטן, הרבה שואלים עוד זה אותי, לגבי הכפל בהופכי הזה, אני נתקע לזה בלי סוף. תפתחו רק את העיניים לאלגברה, באמת הרבה מכם, שאני לא אתעצבן פה, כשיש לכם דבר כזה, רוב התלמידים, נגיד רוצים להפוך את טנגנס לסינוס חלקי קוסינוס, הם עושים דבר כזה. ואז רגע מתחיל למצוא את החלקי אחד עם אוזניים וכל אחד עם הדבר הזה. בואו ניתן לכם רגע טיפ קטן, כי הרי תתעקו בזה בלי סוף בחמש יחידות במשחקים האלה. תפסיקו לעבוד ככה, ותסתכלו על התרגילים האלה כאילו הם כתובים ככה. לא יהיה לכם את המשחקים האלה, כי תלמדו להפריד את זה. כשאתם כותבים את זה ככה, אז יהיה לכם דבר כזה. אין לי כפל בהופכי פה, אני לא נכנס למקום הזה בכלל. בסדר? במקום סינוס חלקי קוסינוס חלקי, אחד חלקי, אותו דבר כשיש לכם דברים מפגרים כאלה, נגיד x חלקי 3 ועכשיו אתם צריכים להציב x שווה 3 רבעי. אז הרבה תלמידים עושים 3 רבעי חלקי 3 ואז שוב או מחשבון, עזבו רגע את המחשבון, עוד פעם האוזניים האלה והסוכן האלה, להסתכל את זה כאילו כתוב פה שליש כפול x. ואז זה פשוט שליש כפול שלוש רבעי, ואין לי כפל בהופכי בכלל. טוב, מקווה שקצת פתחתי משהו, יאללה. בואו נעשה אינטגרל. עכשיו, הדבר הזה בעיקרון אני יכול באמת לכתוב 1 חלקי קוסינוס בריבוע x כפול סינוס x חלקי קוסינוס x, שזה סינוס x חלקי קוסינוס בשלישית x, ושווה לפתוח את התרגיל הזה בשתי דרכים. אפשר גם ככה וגם ככה. בואו נעשה בשתי דרכים, זה באמת שווה את זה. אם עושים איזה אינטגרל, דווקא עדיף להשאיר את זה. שתי הדרכים יעבדו. שתי הדרכים יעבדו, זה שווה, זה אימון טוב בלאו הכי לטכניקה שלנו. אז בואו נגיד מבחינה לוגית, זה די ברור מה נעשה. אנחנו צריכים לעשות אינטגרל מ-0 עד A, על הטנגנס X חלקי קוסינוס בריבוע X, לסדר את זה הכי יפה, ובסופו של דבר להשוות לחצי. בואו נעשה את זה, שווה באמת את הקטע של השתי הדרכים. דרך א' זה לא להסתכל על מה שעשינו כאן, להסתכל על זה. בדיוק. מה שכתוב כאן, עוד פעם, זה מי שעשה את השיעורים. אני מפריד אותם רגע רק עוד פעם שתראו את זה. זה בדיוק F, אם אתם רוצים F בחזקת 1, וזה בול ה-F טאג שלו. אז כשיש f טאג מתחבק, כאילו עושים רק אינטגרל ל-f בחזקת 1. מה האינטגרל של f בחזקת 1? f בריבוע חלקי 2, כמו לעשות אינטגרל ל-x. אז התשובה פשוט תהיה טנגנס בריבוע x חלקי 2. זה הדרך אחת לעשות את זה. בואו רגע נשלים אותה, ואז רק נדבר על הדרך השנייה. בואו נציב. אז זה טנגנס בריבוע a חלקי 2, פחות טנגנס בריבוע 0 חלקי 2. וזה שווה לחצי. הולכים למחשבון, טנגנס 0 זה 0, אז זה לא מעניין. אז תקבלו טנגנס בריבוע a חלקי 2 שווה חצי, זאת אומרת שטנגנס בריבוע a שווה 1, ואז תוציאו שורש, אז או שטנגנס a שווה 1, או שטנגנס a שווה למינוס 1. בואו נעשה שיפט טנגנס. שיפט טנגנס ל-1 זה יצא לכם פאי חלקי 4. אז זה פאי חלקי 4 ועוד פאי K. ואם זה מינוס 1, תקבלו מינוס פאי חלקי 4. תעשו שיפט טנגנס, תראו שיוצא לכם מינוס, ועוד פאי K. עכשיו, אני מסתכל על הגרף, וצריך עוד פעם להבין מהגרף את התשובה. אני מחפש את התשובה, או שנתנו לי פה בעצם. באמת יכול להבין. אם זה מצויר ככה, היא ברור שזה חיובי. כן, כי זה חיובי. שלם ככה זה מצויר. אם שאי פה הוא אחד, אז זה גם חיובי. כן, אבל כאילו הולכים את המספר הכי נמוך. כן, אבל אף אחד לא אמר לי באמת שזה הכי נמוך, זה גם נכון. מי אמר שזה דווקא הכי נמוך? לא, קודם, בתרגילים הקודמים, היה לי נקודות חיתוך עם ציר ה-X, אז ראיתי, זה הנקודה הכי נמוך הראשונה. פה אף אחד לא אמר לי שזה הכי נמוך, אז באמת יש פה איזה פאק קטן. זה בטוח כן, אבל למה לא אמרו לי את זה?
אוקיי. יכול להיות המוחות בדרך השנייה, ואז זה נהיה... לא, זה באמת הכי קטן, אבל אנחנו צריכים להבין למה זה, באמת להבין את הגרף יותר לעומק. בואו נסתכל רגע על הביטוי הזה. לביטוי הזה יש תחום הגדרה. תחום ההגדרה שלו, זה שקוסינוס X שווה לאפס, זה קוסינוס X שווה לאפס, זה ב-90 מעלות, או פאי חלקי 2, יש שם אסימפטוטה. כלומר, לא ציירו לי את זה, אבל פה יש אסימפטוטה בפאי חלקי 2. עוד פעם, כשתעשו תחום הגדרה, תשוו את קוסינוס X לאפס, קוסינוס X שווה אפס, זה הקיצור הזה, אנחנו נקנים אותו. זה פאי חלקי 2, אבל זה שוב, זה אסימפטוטה, כי פה הגרף רציף, אין פה אסימפטוטה. אז זה כנראה מגיע עד הסימפטוטה הראשונה, אז זה חייב להיות פאי חלקי 2. אז בטוח התשובה שלי חייבת להיות קטנה מפאי חלקי 2. כי אם היא הייתה אחרי פאי חלקי 2, הגרף הזה הוא בטוח גרף מקוטע כזה, חייב להיות משהו אחרי הסימפטוטה. אבל נתנו לי את זה לפני. אז התשובה היא באמת פאי חלקי 4. יש פה איזה פיניש קטן שאני צריך לשים לב אליו. בוא נגיד רוב הסיכויים שלא הייתם טובים. איזה פאי חלקי 4? כאילו למה אמרת ב-K0? פאי חלקי 4 זה התשובה הכי, רק היחידה בתחום בין 0 לפאי חלקי 2. כל תשובה אחרת בורחת מהתחום הזה. תציב K שווה 1 זה כבר 1 ו-3 רבי. אם פה תציב K שווה 1 זה כבר 3 רבי. לא, עשינו תחום ההגדרה קודם, פשוט אם אתה יכול להציב 0-1. עוד פעם, תסתכלי, יש לתרגיל הזה תחום הגדרה, לקוסינוס אסור להיות 0. קוסינוס שווה 0 בפאי חלקי 2. אז חייב להיות פה איזשהו... לא המשיכו לי את הגרף, אני באמת לא רואה את זה, אבל כנראה יש שם אסימפטוטה, זה עולה לשם לאסימפטוטה. אם הייתי עושה את האינטגרל, בוא נדבר לפחות ברמת הזה, איך, אם הייתי עושה את זה בטכניקה השנייה, אז היה לי סינוס X כפול קוסינוס בחזקת מינוס 3X. שזה f במינוס 3, ופה הייתי צריך לשים מינוס מינוס, והדבר הזה היה f טאג. ואז מה היה האינטגרל? המינוס הזה היה נשאר, ו-f בחזקת מינוס 2 חלקי מינוס 2, במילים אחרות קוסינוס x בחזקת מינוס 2 חלקי מינוס 2. אם אני רוצה לסדר את זה קצת יותר נעים, מינוס חלקי מינוס זה חצי. אחד חלקי שתי קוסינוס בריבוע. והקוסינוס במינוס 2 היה יורד למטה בריבוע. ועכשיו הייתי מציג פעם אחת את ה-A ופעם אחת את ה-0. באמת עדיף במקרה הזה היה לראות את זה ככה, אבל אוקיי. זה באמת לשלוט בטכניקה. אוקיי. נעזוב את הסעיפים רגע אחרים ונכוון נטו לאינטגרל כרגע. אוקיי, אז עוד? יאללה, עם שורש. אז אנחנו ב-5. אם פה יש חיתוך עם ציר ה-X, אז זה בטוח הראשון, כאילו זה החיתוך אבל הראשון. כי יכול להיות שזה ימשיך לחתוך. לא שאני יודע מה קורה פה, אבל אוקיי. אוקיי, תרגיל טיפונת עם ככה חשיבה מעבר לטכניקה. זה F-tag. F-tag של X שווה קוסינוס X חלקי שורש סינוס X ועוד A. ושוב, יש פה איזשהו שטח. אוקיי, אז אומרים ככה, F של X היא הפונקציה שהנגזרת של הנתונה פה, אז כתבתי, זה ה-F-tag, והשטח הזה שווה ל-1. סעיף א', בואו נענה כבר על כל הסעיפים פה, זה שני סעיפים. א', רוצים את A, וב', נכתוב אחר כך, זה משהו עם השיק שם שמתחילים לבלבל כמה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם א'. אוקיי, אז א' רוצים את A, וזה לא כל כך מעניין בתרגיל הזה שזה F-tag, תתייחסו לזה כאילו זה פונקציה. פונקציה שרוצים לעשות את האינטגרל. אז בואו נעשה קודם כל מה צריך למצוא? חיתוך. אז בואו נמצא, פשוט נשווה ל-0. נעשה קוסינוס X חלקי השורש הזה שווה ל-0. השורש ייפול, הוא לא מעניין. אז קוסינוס X שווה 0. תראו כמה הקיצור הזה חוזר. אז מי שעושה את הדרך ארוכה, סתם מתחיל לעשות עבודה שחורה. X שווה פאי חלקי 2 ועוד פאי K. אני רואה מהציור שאני רוצה את נקודת החיתוך הראשונה הכי קרובה ל-0. אז זה יוצא, אם תציבו K שווה 0, זה יוצא חצי פאי.
אם תציב k שווה 1, אתה תקבל 1.5 פאי. כנראה הגרף הזה עוד ממשיך. אוקיי, אז בואו נעשה את האינטגרל. אז יש לנו פה גם אינטגרל כבד כזה, ולהשוות ל-1. אז אנחנו נעשה אינטגרל מ-0 עד פאי חלקי 2, פה הוא כבר נקפיץ, כי ברור שהדבר הזה דורש הקפצה. קוסינוס x כפול סינוס x ועוד a בחזקת מינוס חצי dx. אז זה מסודר לנו פיקס, אפילו לא צריך להנדס את זה. קוסינוס x. יש לנו ממש f בחזקת מינוס חצי, ובול יושב פה ה-f tag. כי נגזרת של סינוס x זה קוסינוס x. בול. אז כשיש לכם דבר כזה, מתעלמים מה-f tag ועושים אינטגרל ל-f בחזקת מינוס חצי, כמו ל-x במינוס חצי. אז זה f בחצי, חלקי חצי. אז זה סינוס x ועוד a בחזקת חצי, חלקי חצי. מזכיר לכם, מתחבא פה אחד קטן. אז לעשות במחשבון 1 חלקי חצי, מי שלא אוהב את הכפל בהופכי, זה יוצא 2. אז זה 2 שורש סינוס x ועוד a. ועכשיו לעשות את ההצבות. לא עושים הצבות על דברים לא יפים. אחרת נסתבר. אז בואו נעשה. זה 2 שורש סינוס פאי חלקי 2 ועוד a. הצלחתי את הפאי חלקי 2. פחות 2 שורש סינוס 0 ועוד a. סינוס של פאי חלקי 2 זה 1, אז זה 2 שורש 1 ועוד a, פחות 2 שורש, סינוס 0 זה 0, 0 ועוד a זה a. קיבלנו משוואה רציונלית, אי רציונלית. מעולה. וזה שווה 1. קיבלתם תרגיל מהחוברת הירוקה של לפתור משוואה אי רציונלית. איך עושים דבר כזה? מעלים בריבוע. עכשיו טיפ קטן, אל תעלו את זה. גם להעביר אגב. עדיף להעביר אגב ואז לנו. אז זה 2 שורש 1 ועוד a שווה 1 ועוד 2 שורש a. יאללה, בריבוע. מזכיר לכם כבר את הקדימה להסתכל. כשאני מעלה בריבוע, פה העליתי בריבוע, אחרי זה את התשובות שאני אמצא, אני אציב לבדוק שהן בסדר. כי זה אולי מוסיף פתרונות. בואו נעלה. זה יעלה ל-4, 1 ועוד a, ועוד. זה נוסחת כפל מקוצר. אז זה 1, ועוד 2 כפול זה כפול זה. 4 שורש a. 4 שורש a. ועוד 4 a. טוב, יצא נחמד כ-4 a. נכון. אז זה 4 ועוד 4 a, שווה 1, ועוד 4 שורש a, ועוד 4 a. אז זה 4 שורש a שווה 3. בואו נעלה בריבוע. עוד פעם. אז זה 9 שווה 16a. a שווה 9 חלקי 16. וצריך לבדוק את זה, זה כנראה עובד. אחרת לא נותנים את התרגיל הזה. איפה התרגיל הזה? זה מסתדר, כי אז זה כאילו 25 חלקי 16. זה חייב להסתדר, כי זה חיובי תמיד. שני הצדדים פה חיוביים. אין מצב בעולם שמשהו פה יצא שלילי. כי הרי כל הבעיה במעלות בריבוע זה שאתה לקחת משהו שלילי והפכת אותו לחיובי. אבל שורש הוא חיובי, ואחד ועוד שורש זה חיובי, חיובי ועוד חיובי. אין פה משחק של שלילי שיכול לעשות בעיות. אבל כן, צריך בעיקרון להציב. אז רק בואו נבדוק שאנחנו כאילו עושים סתם. 9 חלקי 16 זה בסדר. אוקיי, בואו נעשה את סעיף ב' בכל זאת, בואו נשלים. אז סעיף ב'. סעיף ב' אומרים דבר כזה. אתה אומר לבדוק את המקורי, נכון? נבדוק בשלב האחרון לפני שעלית בריבוע. אתה רוצה במקורי, במקורי, פשוט זה מגיע. פה או פה, לא משנה. לפני שעלית בריבוע. מה? איפה הייתי? אוקיי, אומרים ככה. ל-f של x מעבירים השיק, אני כותב. ל-f של x, אני מזכיר לכם שזה f tag, זה לא f, ל-f של x מעבירים משיק ששיפועו 4 שלישים.
בנקודה, בתחום x בין 0 ל-pi חלקי 2. שיעור ה-y, אוקיי, שיעור ה-y של נקודת ההשקה שווה 2. ורוצים את f של x. שאני מתאים נכון. לגרף הפונקציה f של x מעבירים משיק ששיפוע 4 שלישים בנקודה בתחום הזה. שיעור ה-y של נקודה, ה-y של נקודת השקה הוא 2. בואו נתחיל תמיד, בדברים האלה תתחילו מהסוף ואז תחשבו מה, כי כל המשיק הזה וזה, אחרי זה נראה מה רוצים איתנו. אם נותנים לי F טאג, ובסופו של דבר רוצים את F, מה בטוח אני הולך לעשות פה? יפה, אנחנו יודעים, זה כאילו ההגדרה של האינטגרל. F של X זה אינטגרל על F טאג של X. בלי קשר לשטחים. שטחים זה אחד, אבל זה גם נכון. עכשיו כבר עשינו את האינטגרל, אין טעם לעשות אותו עוד פעם, הנה האינטגרל. חשוב לי פה, רק מה ההבדל יהיה? ועוד C, בדיוק, אם השטחים ה-C לא משחק פה, ה-C כן משחק. אז אני לא צריך לפתור עוד פעם, אז אני כותב. זה 2 סינוס X ועוד A, A גם מצאנו אותו. 9 חלקי 6. 2 בחוץ. ועוד C. עכשיו ברור לנו, אם עשיתם גם שיעורי בית בנושאים האלה, כל התרגילים האלה זה כל הפואנטה זה למצוא את הקבוע C הזה. ואיך מוצאים את הקבוע C? אני אצטרך, בסופו של דבר ייתנו לי נקודה שאני אצטרך להציב אותה ולמצוא את ה-C. רק שלא ייתנו לי את הנקודה ישירות, ישחקו לי איזה ככה, אז הנה שם כתוב איזשהו משחק. אז בואו נראה מה אומרים לי על משהו על הנקודה. אומרים לי, בואו נניח שסתם אני צריך חפיף את זה, נניח שזה זה זה, סתם אני זורק קשקוש. נגיד שזה ה-F של X. מה אני יודע, מה אומרים לי עכשיו? שאם אני מעביר פה משיק באיזושהי נקודה פה, מה אני יודע על המשיק הזה? שה-y שלו 2, והשיפוע... עכשיו בטוח, עוד פעם, בחומר הזה, לא משנה מה נותנים, אני חייב שיהיה לי נקודה, כי אם לא יהיה לי נקודה, אני לא אוכל להציב ולמצוא. אז כנראה שאני אוכל עכשיו לתפוס את ה-x של הנקודה. אז עכשיו בוא נראה, עכשיו נתחיל לחשוב. אתה בונה משוואה של הישר של המשיק, ואז אתה מציב את השיפוע. אבל איך אני בונה את המשיק? זה השיפוע. זה השיפוע. אז אני אפילו לא צריך את המשוואה של המשיק. אני יודע שה-F טאג שווה 4 שלישים, ואני אמצא את ה-X שמתאים לו. ויש לי כבר, הכל יש לי כבר. יש לי את ה-F, זה בעצם ה-F טאג. אני מזכיר לכם מה זה F טאג עוד פעם, למישהו קצת שכח. F טאג זה שיפוע המשיק. כשיש לכם F טאג שווה איזשהו ביטוי, או שיתנו לכם את ה-X, או שיתנו לכם את השיפוע, זה שני הדברים שיכולים להיות. או X או שיפוע. בתרגיל הזה נתנו לי שיפוע, אז אני אמצא את X. תרגיל אחר ייתנו לכם X, אז תמצאו שיפוע. אז אני פשוט נתנו לי שיפוע, אז אני אעשה שיפוע שווה, ואני אשווה אותו ל-F טאג, F טאג מחקתי אותו. קוסינוס X חלקי שורש. סינוס X פלוס 9 חלקי 16. סבבה? אם יעזור לנו. אוקיי, אז בוא נפתור את זה. טוב, משוואה כזאת לא תהיה לנו ברירה, נצטרך לעלות אותה בריבוע. כי לא נתפתל מהשורת. אפשר לעלות כבר בשלב הזה, אפשר לעשות קודם כפל בהצלבה. יאללה, זה לא משהו. אז בוא נעשה כפל בהצלבה. 4 שורש שווה 3 קוסינוס X. בוא נעלה בריבוע. עכשיו, לעלות בריבוע זה עוד פעם, זה מסוכן. אבל אין לנו ברירה, רק להיות מודע לזה. אני מעלה פה בריבוע משוואה טריגונומטרית, אני אצטרך לקחת את התשובות ולבדוק. אם אין לי רק תשובה אחת, הרי אל תשכחו שנתנו לי תחום קצר שם בין 0 ל-pi חלקי 2, כנראה שזה יהיה בסדר, אבל עדיין לבדוק. אם יש שתי תשובות, אחת מהן כנראה תיפול. טוב, בוא נעלה בריבוע. אז נקבל 16, פתח סוגריים, סינוס x ועוד 9... שחלקי 16 שווה 9 קוסינוס בריבוע x. צריך את הלוח, בוא ניקח את זה מפה. בואו זה כבר עושים. קוסינוס מחליף את הקוסינוס בריבוע. נכון?
זה כבר תרגיל על שוב, נפתח סוגריים והכל, אבל בדיוק, זה תרגיל שצועק T. לא, לא יעזור לי להוריד חזקה, כי אני... 1.5 זה ממש להפוך ל-1 מינוס סינוס בריבוע X, ויש לי T. זהו, אני השתלטתי. גם בסדר להוריד חזקה, אבל אם אתה תוריד חזקה, אתה תקפיץ אותו לקוסינוס 2X, תתקע. 1.2 בריבוע. לא. 1 מינוס סינוס, אבל זה עוד הכי בסיסי. זה קוסינוס X. זה קוסינוס בריבוע X. זה לא קוסינוס 2X. בסדר? אז נקבל ככה. נפתח סוגריים כבר. אז זה 16T, אני כבר קורא לו T. ועוד 9, כי ה-16 וה-16 פה הצטמצמו, שווה 9 פחות 9T בריבוע. קראתי לסינוס XT ופתחתי. אוקיי, אז שמישהו יעשה מאוד 5-3 נייס כזה, זה יצא 9, 6... אה, זה לא צריך. זה לא צריך, כי ה-9 נופל. אוקיי, אז אם נוציא T גורם משותף, אז נקבל 16 פחות 9T, אז או ש-T שווה 0, או ש-T שווה 16 חלקי 9? זה נופל. 16T פחות 9. זה נופל, T לא... זה ו... הוא יוצא יותר גדול מאחד. ועוד, לא משנה, ועוד, אז זה מינוס, עדיין זה... הוא יוצא יותר גדול מינוס אחד. איך אתה עושה את זה בלי? בלי? בלי T. פשוט עושים. למה לעשות בלי T? כן, אבל איך השורש הזה? למה? יש סינוס, זה 9 סינוס בריבוע X, עוד 16 סינוס. אז תוציא סינוס X גורם משותף. אז פה נקבל סינוס X שווה 0, אז X שווה פאי K. שפה יש לי תשובה, יש לי, אם אני מציב K שווה 0, אני אקבל 0. אם אני מציב K שווה 1, זה פאי, זה כבר ברח מהתחום, אז רק מפה X שווה 0. מפה זה נפסל, כי סינוס X, אם תעשו לו שיפט סינוס לדבר הזה, אתם ברחתם, זה מתחת למינוס 1, זה לא יעבוד לכם. יש לי רק תשובה אחת, רוב הסיכויים שהיא גם התשובה, אני חייב לבדוק את עצמי. אני מציב X, איפה העליתי בריבוע? פה העליתי בריבוע, או פה, לא משנה. אני מציב X שווה 0 ורואה אם זה עובד. קוסינוס 0 זה 1, סינוס 0 זה 0. 0 ועוד שורש זה יוצא 3/4, 4/30 זה עובד. אבל צריך להציב את זה. הרכיות בעניינים. אוקיי, אז יש לי את הנקודה, הנקודה שלי זה 0.2. לפני שמעלים בריבוע. הודיעו לי עכשיו שב-20 ל-10 היום מתחיל לעבוד בברעש נוראי והמון אבק. ואנחנו גם ככה מסיימים. אז תסיימו קצת לפני זה, שלא תתפסו בזה. אני חושב שאת גאונה, וזה מתועד. הלכתי מהר. אוקיי, אז יש לנו נקודה. זהו, אז בואו נציב. אני מזכיר, המטרה הייתה למצוא את F של X, אז בואו נציב. אז נקבל 2 שווה, 2 שורש סינוס 0 ועוד 9 חלקי 16 ועוד C. אז זה 2 שווה, סינוס 0 זה 0, שורש של הדבר הזה זה 3/4 ועוד C, אז C שווה, זה 1.5, חצי אני. חצי. זאת אומרת שהפונקציה שלי, f של x שווה 2 השורש ועוד חצי סינוס x ועוד 9 חלקי 16. משהו ממש פינש קטן, אבל זה כבר לא נוכל לעשות היום. יאללה, בואו נעשה משהו אחרון קטן, ואם זה נסיים. אז ממני רציתי רק את השטח עם ה-X, הנה, יש אותו. בבקשה, מספיק שלא יזרקו אותנו, אז אנחנו ב-6. אוקיי, אז התרגיל נראה ככה. רק את סעיף א' זה גם מספיק. אוקיי, התרגיל נראה ככה, Y שווה A סינוס X. איפה זה? מינוס X.
a סינוס x מינוס x. המינוס x מינוס x. אני אכתוב את זה עוד פעם. y שווה a סינוס x. כן, מינוס x, אחרת הייתנו. ברור שכן. אוקיי? ואומרים לכם ש-x בין 0 ל-2 שליש פאי. ונותנים לכם משיק פה. y שווה x זה משיק, ונותנים לכם פה עוד איזשהו ישר. דרך נקודת המקסימום, מקס. אוקיי, אז אני עוד פעם עובר. בציור מתואר הגרף a סינוס x פחות x, בתחום בין 0 ל-2 שליש פאי. משוואת המשיק היא y שווה x. זה בלי, ב-ב-ב-ב יש את המשחק הזה של השטח. טוב, ב פחות חשוב כרגע, יותר חשוב א'. האמת גם ב חשוב, כי זה שטוב. אוקיי, בואו נראה כמה נספיק זה. אוקיי, רוצים את a, אז בואו נתחיל עם a, נראה לי זה קצר החלק הראשון. איך אני אמצא את A? נותון לי משוואת המשיק. אוקיי, אפשרות אחת זה לנסות להשוות ביניהם. זה עם ה-F-Tag בעיקרון הדרך לעשות. אם תשווה ביניהם, בעיקרון אתה יודע ש-0-0, הם עוברים שניהם ב-0-0. אם תציב פה X שווה 0, תקבל 0 שווה 0. אם תציב פה X שווה 0, ברור שתקבל 0 שווה 0. כלומר, זה נכון, אבל זה לא, זה לא ייתן לך כלום. אז הדרך השנייה, כשאומרים משיק, בכלל, משיק זה, בוא נגיד, 100% אני כבר, אני לא יודע אם נשווה. 100% זה קשור בנגזרת. אז בוא נגזור. אם אני גוזר, מה אני אקבל? a קוסינוס x פחות 1. זה הנגזרת באופן כללי, ואני מזכיר לכם היום בפעם השנייה. או שיתנו לכם x וירצו שיפוע, או שיתנו לכם שיפוע וימצאו x, כי אין משהו אחר בנגזרת. כשאומרים לכם קיצון, זה כאילו אמרו לכם שיפוע 0. אבל בסופו של דבר זה נגמר באחד משני אלה. מה בתרגיל הזה אני יודע? את הזה זה טוב? נתנו לי גם וגם. אני יודע שכש-x שווה 0, השיפוע הוא 1, זה המשיק, השיפוע שם הוא 1. אז נתנו לי את שניהם עוד יותר טוב, אז אני אציב 1 שווה a קוסינוס 0 פחות 1. הסעיף הזה הוא קצר. אז נקבל 2 שווה a כפול קוסינוס 0, מי שיעשה, זה 1. אז a שווה 2. אז ב' התכוונתי שזה...